דמך, אסיר של העולם, כאן למטה, אתה לא ממש קיים. לא עשיתי דבר, אני לא אשם. לפחות אתה חי ונושם. מה גנבתי קצת גבינה? זה 30 שנה. אין פה צדק, אף פעם לא היה. אני לא אשבר, לא אפסיק לקוות. בין אלפי כוכבים אחפש לי תשובות. בלי חופש חיי אינם חיים, ואם יש אלוהים הוא מקשיב לתפילות של אחרים. בלי חופש חיי אינם חיים. שומרים! שומרים! העבודות פה נמשכות כבר חודשים, יש למישהו הסבר? האסירים עובדים במרץ, אדוני, זה רק עניין של כמה ימים עד כמה ימים? יש לכם 24 שעות שיעבדו יותר מהר! מהר! שתוק! שתוק! עוד פעם אחת ואני תולש לך נוצה! בסדר, מה אתה לחוץ? אין לך טיפה של חוש הומור? אתה לא מצחיק אותי. באמת! סיפרתי לך פעם את הבדיקה על תוכים והאסקימוסים בקוטב? לא. נו בטח שלא! אין תוכים בקוטב! לא מצחיק. בוס, מה אנחנו בעצם מחפשים פה? לפי המפה הסודית מסתתרת כאן מערה מחושפת ובתוך המערה אוצר. אוצר! שקט! מהבוקר אנחנו חופרים פה, מה עם איזה הפסקה? הפסקה? אני שמעתי מישהו מדבר על הפסקה? כן, אני. אולי אתה רוצה כוס קפה עם ההפסקה שלך? אולי בקלאווה? אולי סופגניה? אולי לנגב איזה חומוס צ'יפ סלט? אולי שווארמה הודו? אולי שוארמה טורקי? לא, זה לא... למה בכלל אנחנו חופרים פה? זה לא עניינך גנב, תמשיך לעבוד ותגיד תודה שאתה בחיים. לזה אתה קורא חיים? ואם לא היית אצלי כאן, אז איפה היית? ברחוב, כמו חתול רחוב קטן ומאופס! לעבודה! בלי חופש חיי אינם חיים, אם יש אלוהים הוא מקשיב לתפילות של האחרים. יסמין שלי, למה את עצובה? לאן נעלם החיוך היפה שלך? התעודדי! מחרתיים יום הולדתך, ומחר יבואו נסיכים מכל העולם לבקש את ידך. כן, אני יודעת. אבל לא אכפת לי, אני לא רוצה להתחתן עם נסיך. זה הגורל שלך, הוא נקבע עוד לפני שנולדת, להמשיך את שושלת הממלכה. אבל אבא, אני רוצה אהבה אמיתית. אני לא מבינה למה אני צריכה להתחתן ולחיות כל החיים עם מישהו רק בגלל שהוא נסיך. בהתחלה זה יהיה קשה, אבל אתם תכירו ותתרגלו זה לזו. אני לא רוצה להתרגל. אני רוצה להתאהב. איפשהו מחוץ לחומות של הארמון הזה מחכה האחד שלי. זה שיאהב אותי בזכות מי שאני ולא בגלל מה שאני. וכשאני אראה אותו אני אדע. אני בטוח שאת תמצאי את האחד מבין כל הנסיכים שיבואו. לילה טוב לך, ילדתי. לילה טוב, אבא. כאן למעלה בפסגה, הכל נהדר, אין צרות, לא חסר בו דבר. ולמה ילדה על פנייך אין חיוך מאושר? כי כאן למעלה האתמול הוא כמו מחר. אין אמת ואין רגש, רק כתר עלוב. הארמון בשבילי הוא כמו כלוב. יש כסף, יש אוכל, אבל אין נשמה. יש לך הכל, אבל רוצה רק אהבה. אני לא אשבר, לא אפסיק לקוות. בין אלפי כוכבים מחפש לי תשובות. בלי חופש חיי אינם חיים, ואם יש אלוהים הוא מקשיב לתפילות של אחרים. בלי חופש חיי אינם חיים. אבל עוצמים את העיניים, כל הפחד נעלם. הלב רוצה עכשיו לטרוף את העולם. החופש מחכה לי בחוץ, אסור לי לוותר. כאן אין סיכוי ששאר. שומר! מה קרה? שומר, הרגל שלי, אני חושב ששברתי אותה. אני לא יכול להמשיך לעבוד ככה. הוא פצוע מנה סט, שפר יהרוג אותה. אנחנו חייבים לשחרר אותו, הוא יעכב את כולנו. העיניים! אני לא רואה כלום! מטומטמים! תפסו אותם! תפסו אותם, טיפשים! אני לא אשבר, לא אפסיק לקוות. בין אלפי כוכבים
מחפש לי תשובות. בלי חופש חיי אינם חיים, וגם בלי האלוהים. את החופש שקח לי בעצמי. את החופש שקח לי בעצמי. אם אין לי לחיות כמו כל האנשים. חופש חיי אינם חיים. חיי אינם חיים. וואו, זה מדהים! בוא ילדה, יש לי תפוחים בזול. תודה רבה! שוב הבוקר מתמלא צבעים וריח תבלינים. רד לעם כננו, וانت מה שיש זה מה שיש. אם עדיין לא הבנת, יש כל מה שתבקש. היי חברים! תראו את מי אנחנו רואים פה. איפה הייתה אלאדין? בוא נגיד שקצת הסתבכתי עם החוק. תאמין לי, אתה יש לך מזל? המזל זה לא הכל. 9 נשמות גידלתי כמו חתול רחוב עתיק. 10 נשמות צריך פה 9, זה כבר לא מספיק. העיקר להיות שמח, מה כבר יש לאנשים? החיים קשים בבוקר, אך בלילה חוגגים. רק בני אדם, פשוטי העם, אבל הלב פתוח, יא סלאם על העולם. יאללה יאללה בקביים, אהלן ומרחבה. אם אתה נושם כל יום אתה שיר תגיד תודה. יאללה יאללה בקביים, אהלן ומרחבה. מי שבא ברוך הבא, כאן בשוק של הגבה. יאללה יאללה בקביים, אהלן ומרחבה. אם אתה נושם כל יום אתה שיר תגיד תודה. יאללה יאללה בקביים, אהלן ומרחבה. מי שבא ברוך הבא, כאן בשוק של הגבה. ביי, להתראות! זה פשוט מדהים. אני בטח אראה אותך כאן מתישהו. תבוא לבקר, כן, לא לשכוח. היי! אוי, סליחה, אני מצטער, אני לא... לא, זה בסדר, אני פשוט לא רצתי ראיתי ואני... אותך. אני גם לא ראיתי, סליחה. תודה רבה. סליחה. רגע, אני מכיר אותך מאיפשהו. אנחנו נפגשנו פעם? לא, אני לא חושבת. סליחה, באמת תודה, סליחה. היי, שנייה רגע! מה את כל כך ממהרת? אני לא ממהרת, אני באמת, סליחה, אני קצת ממהרת, תודה. יש לך פרצוף של מישהו שבורח. ממי את בורחת? אני לא בורחת מאף אחד, רגע. ממי אתה בורח? ממי לא? אתה! מי זה? שאלתי מי אני בורח, בין היתר גם ממנו לא קרה שום דבר, להמשיך ללכת. עצור! זה איזה חבר שלי שלא דיברתי איתו הרבה זמן, אז הוא קצת כועס עליי, אז אני... תראו את מי רואים כאן. תברחי! תפסו אותה! חשבת שתצליח לברוח מהחוק. החוק! קחו אותו לצינור! לצינוק! שקט ילדה! ג'פר! אני מצווה עליך לשחרר אותו מיד.
2 ציפורים במכה אחת? ביחד איתי זה 3. שקט, אתה מפריע לתפנית הדרמטית בעלילה. הנסיכה מצווה עליך לשחרר אותו מיד. הוד נסיכותך. אבא שלך יודע שאת מסתובבת ככה לבד בשוק? כמו שחשבתי. נסיכה בתחפושת משוטטת לבד בשוק בחברת חתול רחוב. אבא שלך יהיה כל כך מאוכזב, יסמין. חבל שאת שוברת לו ככה את הלב. אתה, לצינוק! לצינוק! את איתי! אל תיגע בי. אותי! אני אלך לבד. יסמין! איפה היא? איפה הילדה שלי, אלוהים? עוד שנייה אני משתגע! נו! מצאתן אותה? עדיין לא, הוד מעלתך. איך נתתן לה לברוח מהארמון? סליחה, הוד מעלתך, היא גירשה אותנו מהחדר. יש חדש? חיפשנו אותה בכל פינה בארמון. היא פשוט נעלמה. אלוהים, אלוהים. סבח אל חיר, סבח אל נור, עוד מעלתך, איבדת משהו? אבא! יסמין! ילדה שלי, איפה היית? אני דאגתי, מה זה הריח הזה? את מריחה כאילו? כאילו היא ביקרה בשוק. בשוק? אני בשוק! ירדה אל העם. אומייגאד! אבא, אני ממש מצטערת. נדבר על זה אחר כך, כמו תטפלו בה, היא... ואל תניחו לה לרגע! כן, הוד מעלתך. אתה בסדר, עוד מעלתך, אתה נראה לי קצת חיוור. אני באמת בזמן האחרון מרגיש קצת חלש. ספר לי מה מטריד אותך. זאת יסמין! מחר היום הגדול נסיכים מכל העולם יבואו לבקש את ידה, והיא לא רוצה להתחתן עם נסיך. תאר לעצמך, היא מחפשת אהבה. אהבה! פעם גם לי הייתה אהבה. היום היא שמיכת פוך. ואם אתה לא רוצה להיות כרית תואמת, אז תשתוק. אוקיי. אוי, מלכי, זה נורא ילדה מועדת. אבל מה יהיה על חוקי הממלכה? חוק מספר 7. אסור בשום פנים ואופן לקיים שיעור זומבה בבוקר שלאחר המשתה המלכותי. זה לא החוק הנכון, מטומטם. סליחה. חוק מספר 8. ביום הולדתה ה-21 תבחר הנסיכה בנסיך ותתחתן איתו מיד. אחרת תיפול קללה על הממלכה כולה. אני יודע, ספרו לי משהו שאני לא יודע. נספח. נספח ד' לסעיף 8. אם הנסיכה לא תבחר בחתן מבין הנסיכים שיוצגו לה, תנסה הנסיכה לווזיר המלכותי. לווזיר המלכותי? כן, לווזיר המלכותי. אבל זה אתה. אבל זה אני! אוי, מלכי, זה כל כך מביך, אני לא יודע מה לומר. כלומר, אני לא בטוח שאני בשל נפשית לזוגיות. אבל אם אין ברירה, מלכי, למען הממלכה אני מוכן לעשות הכל, מלכי. אתה ויסמין תתחתנו. עוד מעלתך! אתה יודע שאין לך משרת נאמן ממני בכל הממלכה. אין לי משרת נאמן ממך בכל הממלכה. ואם יסמין תמשיך להתעקש, אני מוכן לקחת אחריות ולהתחתן איתה בעצמי. אתה תיקח אחריות ותתחתן איתה בעצמך. רעיון נהדר, איך אני לא חשבתי על זה קודם. בוא, מלכי, אתה נראה לי תשוש. נדמה לי שהגיע הזמן למנוחת הצהריים שלך. כן, מנוחת צהריים. אל תדאג, מלכי, הכל יסתדר. הכל יסתדר. סמוך עליי. אני סומך עליך. אני סומך עליך. לילה טוב, טמבל. זה נהדר. זה נהדר. הכל הולך לפי התוכנית. לפי התוכנית. אני גאון. אני גאון. לא, אתה טיפש אני. בקרוב אשתלט על כל הממלכה. וואו. רגע. אבל מה איתי? מה יוצא לי מכל זה? אתה ציפור, אתה לא יכול למלוך. ככה? אחרי כל השנים שבילינו ביחד, אני רוצה שנדבר על המערכת יחסים שלנו. אני מרגיש שאתה לא אוהב אותי יותר. זה לא אתה, זה אני. אתה נורא. אוי, תודה. אתה היום. די, תמשיך. תגיד לי, אין לך בושה? בושה? זאת לא בושה. להיות רשע. כן, יש לי לב שחור משחור. רק בלי טיפה של חוש הומור. סתום את המקור. סתמתי. זאת לא בושה. להיות רשע. ובנוסף לכך גאון. רק עם פרצוף של מלפפון.
עוד שנייה ואני עושה ממך צינון. איכס, אני שונא עצנו. שקט, אל תפריע. אבל אני גם רוצה לשיר. אבל זה הסולו שלי. נו, מה אכפת לך? בוא נעשה דואט. זאת לא בושה. לא, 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 לא. להיות רשע. לדאוג רק לי ולעצמי. תמיד באופן ערמומי. זאת לא בושה. להיות רשע. זה אין היום להיות היום. להיות איתך זה גיהנום. תכף אני אראה לך מה זה גיהנום. כל מה שאני רוצה, הכל עכשיו קורה. כן, זה הזמן שלי. כל מה שארצה אקח, כולם יפלו בפח. ישתחוו רק לי, רק לי. זאת לא בושה להיות רשע, לפחוש ולייצר צרות. רק בדרכים בלתי כשרות. לא בושה לא בושה. להיות רשע, להיות רשע. כזה חתיך יפה שזו. אתה בסרט, זה טירוף. די נו תעוף לי מהפרצוף. כל מה שאני רוצה, הכל עכשיו קורה. כן, זה הזמן שלי. כל מה שארצה אקח, כולם יפלו בפח. ישתחוו רק לי, רק לי, רק לי, רק לי. רק לי. אתה לא בכושר. אדוני, המערה היא פתוחה. סוף סוף! סוף סוף. זה הרגע שחיכינו לו! שחיכינו לו. קדימה! קדימה. אוי נו באמת! אבל בוס, לאן אנחנו הולכים? לצינוק! אבל מה עשיתי? לא אתה טיפש, בוא אני אסביר לך בדרך, נו. הציפורים אשר עפות מעל הים. מה אתה רוצה, ג'פר? באתם לצחוק עליי? לא, באנו להציע לך חוזה הקלטות. די, די, תוכי. אתה לא רואה שאלאדין שלנו הוא ילד רגיש? רגיל. תלכו מכאן. ככה מקבלים אורחים בצינוק הזה? שמעת, תוכי, לא רוצים אותנו כאן. תלכו מכאן! חוצפה. כנראה שהוא לא רוצה לשמוע על החנינה שלו. חבל, דווקא שמעתי כיף בחנינה. רגע, אמרת משהו על חנינה? סולטן, במצב רוח טוב היום, והוא החליט לתת לך הזדמנות אחרונה. אם תרצה לצאת מכאן, תצטרך לעשות עבורו משהו קטן. קטן. אני מקשיב. אתה זוכר את המערה במדבר? ברור, ג'פר, איך אפשר לשכוח? החברים שלך סיימו לחפור, המערה פתוחה. אוקיי, איך זה קשור לחנינה שלי? בתוך המערה יש אוצר. מטבעות זהב, יהלומים, תכשיטים עתיקים. אומייגאד. באמת? כן, וכל זה יכול להיות שלך. אם כל זה יכול להיות שלי, מה לך יצא מזה, ג'פר? אני רק רוצה, זאת אומרת, הסולטן רוצה מנורה אחת מיוחדת שנמצאת שם, זה הכל. מנורה. מנורה? כל האוצר הזה ואתה רק רוצה מנורה? רגע, אני מביא לך את המנורה ואתה משחרר אותי? כן, פשוט מאוד, לא? אם זה כל כך פשוט, למה שלא תעשה את זה בעצמך? כי לפי האגדה, רק אדם עם לב טהור יצליח להוציא את המנורה מתוך הבור. והלב שלי כידוע הוא שחור משחור, אז אין סיכוי שאני נכנס לשם, אבל מה אכפת לי להמר על החיים שלך? אם תצליח לצאת משם עם המנורה, אתה חופשי. הסולטן ישחרר אותך ואת הלב הטהור שלך. ואם לא? אז אז לא! מה אתה אומר? יש לי ברירה? לא! מצוין. שחרר אותו, תוכי, נראה לי שיש לנו עסקה. שחרר. לך האוצר ולי המנורה. לך המנורה, לי האוצר. איכס!
יסמין! אבא, אני מצטערת שנעלמתי לך ככה הבוקר, אני הייתי חייבת לצאת ולנשום. את נסיכה? נסיכה לא יכולה להסתובב, לנשום ככה סתם ברחובות, בשוק. דברים איומים יכולים לקרות. ואתה לא מבין כמה נהניתי. מהצבעים, מהריחות, מהאנשים. ריחות, אנשים! את לא אמורה לבלות עם פשוטי העם. את בת מלוכה, מקומך הוא פה. בין מלכים, בין נסיכים. כן, כן, ומחר יגיעו נסיכים מכל העולם לבקש די, יסמין. אני כבר לא ילד. אחריות הממלכה מונח על כתפייך. אני לא אהיה כאן לנצח. לא, אבא, אל תדבר ככה. אני לא יודעת אם לספר לך, אבל אני חושבת שפגשתי אותו. אני חושבת שפגשתי את האחד. כשראיתי אותו בשוק, אני ידעתי... בשוק! נסיכה תתחתן עם מישהו מהשוק? מה זה משנה אם הוא גר בארמון או ברחוב? אם יש לו לב טהור ועיניים טובות, מה אכפת לי אם הוא נסיך או לא? כי זה החוק. מחר את תבחרי את הנסיך. את תתחתני איתו. את תסבכי ממלכה שלמה. ובעיקר, אותי, את אביך הזקן. כן, אבא. ילדה טובה. אני חייבת...